צהריים טובים צופי ערוץ ספורט, ערוץ ספורט 5 פלוס, משחק גביע המדינה בין ביתר נורדיה להפועל מרמורק באצטדיון עמק הארזים. אצטדיון שנראה פשוט נהדר, מרמורק במדים של אייאקס באדום, מנגד ביתר נורדיה במדי ביתר המסורתיים, צהוב שחור, או בהרכבים המלאים של שתי הקבוצות, בעיקר לא מרמורק, אבל זה לא אומר שלא צפוי לנו משחק חם, משחק לוהט, ואולי זה קדם לקראת המשחק בין הקבוצות בליגה ביום שישי, אבל אומרים לי שני המאמנים לפני המשחק, זה משחק לא פחות חשוב, עם ערן לוי, הקפטן של הפועל מרמורק, שערן לוי על המגרש, זה תמיד מעניין, ואנחנו כמובן מחכים לשריקת הפתיחה ממש בעוד כדקה. הפועל מרמורק תתקוף את השער שמשמאל, ביתר נורדיה המקומית, את השער מימין, רוח חזקה כאן בעמק הארזים. מאוד מאוד מקווה שזה לא יפריע לשחקנים להציג כאן משחק משובח. אנחנו מחכים לשריקת הפתיחה, מיד עם שריקת הפתיחה נעבור על ההרכבים. רן לוי עם סרט הקפטן על זרוע ימין, זה שיוציא את המפגש המסקרן הזה לדרך. מי ישפוט את המשחק הזה יהיה אורי לוי. מחכים לאישור מכל האצטדיונים, רוצים לפתוח את המשחק הזה, את המחזור הזה יחדיו. והנה המשחק הזה יוצא לדרך. הפועל מרמורק באדום, ביתר נורדיה, צהוב שחור, כדור ראשון לראש של רז יצחק, והכדור הזה בחוץ, מנטוב לעבור על ההרכבים בשער של ביתר נורדיה, אופק עברי, שני בלמים, דסה טגניה ומתן טולדנו, מימין, עדי פרץ, משמאל, יעקב מזרחי, ושוב, ליד אלעד, רותם ססטיאל, ניב בן יוסף, שלישיית התקפה, דניאל טסאו, ג'ורג' אמסיס, ואסף גובז. מן עבר השני בין הקורות, נדב מדינה, בנימין אמבה, נדב אמרן, הם שני הבלמים, מימין ניב אלפי, משמאל רון גבאי, בקישור תמיר ברזילה, אופיר חמו, דיאגו ניקולבסקי, שלישיית התקפה, רז יצחק, גל אלוני, וכמובן רן לוי. הוא חופשי לזכותה של נורדיה. שנחה במהלך סוף השבוע מסיבות שהיו שמחים כמובן לא לנוח, ענייני קורונה, אנחנו נרחיב לאחר הכדור החופשי הזה של יעקב מזרחי. ויקטור גני שהמאמן של נורדיה שולח את כל הגבוהים שלו לרחבה, גם גובזה נמצא שם, גם הבלמים. הוא מעניין של מזרחי, יוצא לקרן, קרן ראשונה במשחק בזכותה של נורדיה. מספיק להתאמן ממש אימון אחד עם הקבוצה, עובר מרשם בהתאחדות, שחקן שהחל את העונה בהפועל רמת השרון, קדנציה שנייה שלו כאן בנורדיה, גם זה שיקח את כדור הקרן ברגל שמאל. הכדור הזה עולה, לוי מסייע להגנה, מרחיק את זה לאמסיס, שוב מזרחי, בא על הרחבה, בריחה אחת, הוא מגיע ללוי שמחזיק את הכדור. רוח חזקה מאוד כאן בעמק הארזים, קור הירושלמי, חורף, רציתם אירופה, קיבלנו אירופה. לוי ליד הכדור החופשי של מרמורק, הכדור הזה עולה, אולי נראה את הראשון, כולם מפספסים, לא, כדור קרן לזכותה של מרמורק.
רן לוי כמובן, אשף הכדורים הנייחים, ליד הכדור. כדור מסובב טוב, לידיים של אופק עברי. נראה את רן לוי לוקח את כל הכדורים הנייחים של מרמורק. אולי נראה פה התקפה מתפרצת של לורדיה, כדור חברו של טסאו. דגל לנבדל עולה, סיון מעניין של טסאו, אבל הכדור הזה לא למסגרת. כדור טוב של ניב בן יוסף, טסאו עם כניסה אלכסונית, אבל הדגל לנבדל עולה. דיברנו על ענייני קורונה, אז אל תחפשו כאן במשחק את המנג'ר ניסן יחזקאל, את הספונסר הראשי מוטי אברג'יל ואת נשיא הכבוד של המועדון אייל גולן. שלושתם חזרו מדובאי ונדבקו בקורונה, עושים שם תחקיר מעמיק במרמורק מי הדביק את מי, עדיין לא מצאו את התשובות. אפילו המשחק שלהם בסוף השבוע נגד עירוני אשדוד נדחה, כיוון שלאחר המשחק נגד, במהלך המשחק נגד כסייף, מוטי אברג'יל עדיין לא נמצא חיובי, והשחקנים התחבקו עמו לאחר כיבוש השער. החליטו בהתאחדות לא לקחת סיכון. והנה פעולה טובה, זהו גובזה, אבל זה אמור להיות מורחק, לא חטיפה שם של בן יוסף, זהו טסאו. הולך להגביה טסאו, עושה את זה טוב טסאו, כדור זה מורחק. של נורדיה. כמובן ש... יחזקאל, אברג'יל, גולן, צופים בנו במשחק, זמן טוב לאחל להם החלמה מהירה. השחקנים נסו לסדר להם גם ניצחון, מעבר לשלב הבא. הנה התקפה של מרמורק, אולי נראה איום ראשון. ריבת טובה שם של אמסיס, הכדור יהיה של מרמורק. קר הדשא נראה נהדר כאן בעמק הארזים. כדור חוץ, בזכותה של מרמורק. זהו רון גבאי. לוקח מרחק להוצאת החוץ, אני רואה כאן הוצאת חוץ מרשימה, כן, לא רע בכלל, אבל זה מורחק על ידי טגניה. שוב גבאי, הגן השמאלי מרבה לעלות, מאבד את הכדור, כדור יהיה של נורדיה. ארז בנודיס המאמן של הפועל מרמורק מכיר היטב את נורדיה, את העונה שעברה הוא החל כאן בקבוצה הזו, מאמן 11 מחזורים. קבוצת הכוכבים החליטו שזה לא הולך ביניהם, החליטים על פרידה הדדית. הוא פוגש את האקסיט שלו, בנודיס סימן בלא מעט קבוצות, הפועל כפר סבא, קרוני טבריה. זהו תסר מעניין מאוד, טסאו משתף שם את יעקב מזרחי, משתלט על הכדור, עכשיו גם צריכה להגיע ההגבהה. מזרחי מעביר את הרוחב, גובזה מנסה להשתלט, עדיין הכדור באזור המסוכן, עכשיו הוא מורחק. גניה לישון, אמסיס, אמסיס יכול לבעוט, לא, הכדור מעט בורח לו שם, דיברנו על הרוחות החזקות כאן. Yeah.
כדור חופשי לזכותה של הפועל מרמורק, ושערן לוי על המגרש, זה מאוד מאוד מסוכן. לא סתם ויקטור גניש זועם על השחקנים שלו בעקבות העבירה הזו. רגל שמאל, אולי הטובה ביותר בכדורגל הישראלי כיום. חומה של שחקן אחד בלבד. בנודי שולח שישה שחקנים באדום לתוך הרחבה. לוי, כדור טוב, קובזה מתחיק. דיאגו ניקולבסקי מקביע לרחבה, כדור לא מדויק, אופק עברי משתלט עליו בכדור. מסודרת ראשונה במשחק הזה, קריצה טובה מאוד שם של מרמורק. רן לוי ברגל שמאל מחפש את האגבק, נגיחה שם לא מדויקת של אופיר חמו, עד צריך לנסות אולי להעביר כדור רוחב. ראינו כמה רן לוי מסוכן. יש לו כבר שער אחד במדי מרמורק, שער ניצחון נגד כסייפה. שער אדיר כמובן. תופקד היום כמן חלוץ מדומה. ואז יצחק משמאלו, גל אלוני הצעיר אמור לשחק שם בקו. קריצה טובה של יעקב מזרחי, אמסיס שם מחכה לכדור, אבל נגיעה של גבאי, כדור קרן לזכותה של נורדיה. היה כאן קר מאוד. יעקב מזרחי ייקח את כדור הקרן, גדל בביתה ירושלים. כדור שלו עולה, גובזה משתלט, מסתובב גובזה, אבל הכדור הזה מוחק לכדור קרן נוסף. דיברנו על מזרחי, הייתה קבוצת נוער מעניינת מאוד לביתה ירושלים. גלעד אברמוב הקפטן של הפועל חדרה, עוזיאל פרדו שהפך להיות שחקן הרכב. הכדור קרן עולה, פעם לא לקרן, כדור חוזר למזרחי. אולי נהיה עכשיו הגבהה טובה, מוחק פעם אחת, הכדור עדיין באזור מסוכן, ואולי נהיה את הראשון, אבל גובזה לידיים של מדינה. בכל מקרה הדגל נבדל עולה שם. לוי, כדור טוב ליצחק, אבל דסה תגניה לא לוקח שבועים, מרחיק את הכדור הזה. ניקולבסקי בזה עושה שם לחץ טוב, חוטף את הכדור, מוסר ולא כתובת. האצטדיון הזה משמש גם את הפועל קטמון. לפני המשחק הזה הייתה כאן מיני דרמה, הפועל קטמון התאמנה, אבל אנשי האצטדיון ביקשו מהם לרדת מהמגרש, רצו שכבר השחקנים יעלו לחימום, אבל בקטמון אמרו אנחנו חייבים לסיים את האימון, זה אימון חשוב מאוד, יש לנו משחק נגד סקציה נס ציונה במחזור הקרוב,
בסופו של דבר מצאו את הפשרה. היינו עכשיו את אחד משחקני עדי פרץ שמעיף את הכדור בכוונה לתוך המגרש. יש כאן פגיעה של דסה טגניה. אבל טגניה מתאושש והמשחק הזה יחודש. טגניה מרחיק לחוץ. רון גבאי, ראינו כבר את הוצאות החוץ שלו, פעם הוא הולך לחוץ קצר לדיאגו ניקולבסקי, נעשה למסור לרן לוי, לא מוצא, זהו קובסט, הוא ארוך שלו ללא כתובת. תמיר ברזילאי מאבד את זה, דניאל טסאו, בינתיים משחק מבולגן מאוד מצד שתי הקבוצות. מצוין של טגניה למזרחי, מזרחי נבלם שם טוב על ידי ניב אלפי, מרעמה הבלונדינית. כדור ארוך עכשיו לכיוונו של גבאי, אבל טגניה במקום. משחק טוב של טגניה עד כה. עשאו מזרחי רואה במסירה והכדור מגיע עד לטולדנו, הוא נשאר בתוך המגרש. יעליכם הרבה מאוד שחקנים ברגל שמאל בהרכב של מרמורק, רון גבאי המגן השמאלי, דיאגו ניקולבסקי ואופיר חמו, חמו בקישור ברגל שמאל, רן לוי עם רגל שמאל. יש איזון. היו כאן יציאה קצת בסיסה של השוער נדב מדינה, למזלו הרוח לא לקחה את הכדור הזה לשער. נדב אמרן, מרמורק מנסה לשחק כדורגל, להניע את הכדור, לחפש את הפרצה בהגנת נורדיה. זהו חמו עכשיו לניב אלפי, מקבל בחזרה חמו. שחקן ותיק מאוד חמו, עבר גם בליגת העל, רן לוי מנסה עם הגב, טסה טגניה, תחנה האחרונה עד כה. נורדיה עם ההתקפה, זהו ג'ורג' אמסיס, מנסה להכניס כדור אמסיס, הכדור הזה נבלם, עדיין נורדיה. יש מלחמה על קר הדשא, כמה קבוצות רעבות, כמה הקבוצות רוצות לנצח, כמה הן רוצות את הכרטיס לשלב הבא. והוא בנימין נמבה. פותח רגליים, רון גבאי ינסה להגיע, מגיע לכדור, מחכה להצטרפות של החברים, זהו תמיר ברזילאי, מגיע לניקולבסקי, פותח טוב מאוד לאלפי,
נגיע אלפי, אבל מזרחי במקור. בזה נשלח שם מפגש ראשי, ובאמא של בזה חזק, זה לא מזיז לו בכלל. פותח מעבר עם תסאו, מחפש את מזרחי, לא מגיע, אומר אני ארוץ לבד לכדור, לא מצליח להשיג אותו. בינתיים נרדיו עומדת טוב, ויקטור גניש לפני המשחק הזה אומר לשחקנים, תהיו אגרסיביים, תהיו צמודים, יש כאן שידור ישיר, יש כאן הזדמנות להראות את עצמכם, כמובן שמסמן את המפתח במרמורק את ערן לוי. קובזה מחפש בנגיעה את אמסיס, אמסיס יגיע לכדור, לא מצליח להשיג אותו, אבל שומר את הכדור הזה שלא יצא לכדור שוער, כדור חוץ, לזכותה של מרמורק. יני שומר על ערן לוי, אומרים שהוא לא זז במגרש, תצמדו אליו, כוכב כדורגל, שחקן ברמה של ליגת העל, אל תיתנו לו לנשום. אתם יודעים שערן לוי צריך הברקה אחת כדי לכבוש שער, עולה בשל. אלפי בינתיים במשחק שקט מאוד, גדל בביתר טוברוק, המגן הימיני של הפועל מרמורק. זהו ניקולסקי, כדור טוב שלו. גבאי מצטרף, מגביע טוב בנגיע גבאי, אולי נראה את הראשון, ישרק לא מגיע, זה וואלפי. מגביע, הכדור הזה מורחק על ידי מזרחי, אבל מרמורק מתחילה להפעיל את המחבה שלה. לוי, משתחרר נהדר, כדור לא מדויק לאלפי. שומר הרבה מאוד שחקנים בכירים על הספסל. הליגה חשובה מאוד למרמורק, הציבו לעצמם מטרה לעלות. זהו לוי, מקפיץ את הכדור הזה, דגני צריך להרחיק כדור עדיין באזור המסוכן, עכשיו הוא מרחיק עד לאלפי. טל מזרחי משחק טוב, הוא יישאר של נורדיה. אז על הספסל אפשר למצוא את עידו אקסברד, אחד החלוצים הטובים בליגה הלאומית בשנים האחרונות, מוצא עצמו בהפועל מרמורק. דן דוד המצוין עם הכינוי המחשף, גל פורט, סתיו נסיקובסקי. נזכיר ביום שישי שתי הקבוצות נפגשות, בית סטוני, משחק הליגה. מרמורק פתחה את העונה בהפסד, אבל מנצחת במחזור השני, המשחק השני יותר נכון, את כסייפה, יש לה כבר 3 נקודות. נגד נורדיה עדיין מחפש ניצחון הליגה הראשון שלה, ואולי דרך הגביע תפתח את הרצף. ברזילי ללוי, תגיע עכשיו הגבה. הגבה יוצאת, נגיחה של טולדנו, עברי צריך לקטוף את הכדור, זה מה שהוא עושה. לחץ של מרמורק עובד.
יש עכשיו שיח סביב ביתר נורדיה, סביב הסיפור, עסקת המחירה של המועדון הזה, של ביתר ירושלים כמובן, 50% ממנו לבן חליפה, ותכף נהיה עם הסיפור הזה, כי אירן לוי מקביע את הכדור, אולי הראשון לא! איזו הזדמנות מצוינת של גל אלוני, אירן לוי, כדור אדיר שלו, שמה על הרגל של אלוני ברגל שמאל, 7 מטרים אלכסונית, לא מוצא את המסגרת, אבל מרבורק מתקרבת. אירן לוי עם, עם הסרט הקפטן, נותן משרה ביטחון על השחקנים, מוחק הפעם לאלוני למרות ההחטאה. אירן לוי יודע שימוע מקבל את הכדור הזה ברגל שמאל. מרמורה כבר הייתה עולה על לוח התוצאות. אז דיברנו על עסקת המחירה של ביתר ירושלים, 50% ממנה לשייח בן חליפה, ואולי אנחנו נראה שחקנים מהמגזר הערבי שמגיעים לביתר ירושלים. ונשאלת השאלה האם ביתר נורדיה צריכה להתאחד, להפוך לקבוצת בת של ביתר ירושלים. הרי ביתר נורדיה, אוהדים שלה פתחו את הקבוצה הזו על מנת באמת להוקיע את הגזענות מהמועדון. ואורית רז, המנכ"לית של ביתר נורדיה, מדברת על העובדה שאולי אכן ביתר נורדיה תהפוך למעין קבוצת בת של ביתר ירושלים, קבוצה שתטפח את השחקנים הצעירים. כרגע אין שום רצון כמובן לסגור את הפרויקט הנפלא הזה, אבל מבינים שאולי ביתר ירושלים, האוהדים שלה ימשיכו, האוהדים של נורדיה יחזרו לביתר ירושלים בשל אותו מהלך. עוד דבר מעניין שאומרת רז ברעיון לחמש באוויר, היא מספרת על כך שהרבה מאוד אוהדי ביתר נורדיה הפכו להיות, או הגיעו ביום שישי למתחם בית וגן על מנת לתמוך בחוגג. הם מאמינים ברעיון הזה, הם מאוד תומכים בהסכם הזה. פתחויות נוספות בהמשך, בינתיים זהו אירן לוי, כשהוא עם הכדור קוראים דברים טובים, שעור מקביע ברגל ימין, תגניה מרחיק, בינתיים משחק מצוין של תגניה. אמסיס עם הניסיון לטסאו, אולי נראה התקפה של נורדיה, דבר שלא ראינו עד כה. זהו מזרחי, קורץ באגף השמאלי, מוסר אחורנית. נורדיה מנסה להניע כדור, מזרחי אחורנית, אותו לדנו. גובזה מנסה להשתלט, לא מצליח, אבל נאבק שם גובזה. מגיע לכדור גובזה, בתור הרחבה גובזה. צריך לנסות למסור, עכשיו הוא מגביה את הכדור, ניב אלפי מפספס, הכדור מגיע לטסאו. עדיין בתור הרחבה, זהו דניאל טסאו. מזרחי בועט, והכדור הזה מורחק. כדור עדיין בשליטה של נורדיה. ביתה חלשה ברגל שמאל. עזב מדינה, לא יהיה, קל, לא יהיה קשה לקלוט את הכדור הזה, אבל ראינו התקפה ראשונה, ואיזה טעות עכשיו של מדינה, זהו נורדיה. כדור מגיע לאמסיס, לא מדויק. נורדיה נכנסה למשחק בדקות האחרונות, מבינה שהשד לא נורא כל כך, שולחת שחקנים קדימה. ורותם ססטיאל, עדיין ססטיאל חכה להצטרפות. חמו מוריד את זה לניקולבסקי שמרחיק, הוא סתמי. אירן לוי ינסה להגיע מול טולדנו, טולדנו ראשון. Yeah.
יופי, יגיע לכדור הזה לחמו, מקפיץ אותו, ברזילאי לא מגיע, שם עבירה דוריה של נורדיה, משחק הזה ייעצר. אנחנו מתקרבים לדקה ה-30, התוצאה עדיין 0-0. היינו הזדמנות טובה של גל אלוני, בינתיים השוערים די חסרי תעסוקה כאן. המנהל המקצועי של הפועל ירושלים נמצא כאן, שי אהרון, דיברנו על כך שכאן הקבוצה הזו מתאמנת. אולי עוקב אחר השחקנים של מרמורק, של נורדיה, לקראת ינואר. חופשי לזכותה של נורדיה, ובכל כדור חופשי ויקטור גניש צורק לשחקנים שלו, צאו קדימה. כדור חופשי לזכותה של נורדיה, זהו עדי פרץ, הכדור הזה עולה לידיים של נדב מדינה. אלה ההזדמנויות של נורדיה, אלה ההזדמנויות שלה לעלות כאן ליתרון במשחק הזה. היא מתקשה בכדורגל מסודר. ויקטור גניש, מאמן ותיק מאוד, קדנציה שנייה שלו כאן בנורדיה, עובד כבר יותר מ-25 שנה בעיריית ראשון לציון, עובד מצטיין, זוכה לשבחים בכל שנה. כמובן יש לו יחוס משפחתי, אחיו של מאמן השוערים של הפועל תל אביב, עמי גניש, מול עמי גניש שסיים בהפסד למכבי חיפה, אולי היום הצד של גניש, משפחת גניש תחגוג עם ניצחון כאן. זהו אמסיס לגובזה, אין שם עבירה, אומר השופט לוי, זהו דיאגו ניקולצקי. ערן לוי עם הכדור, בוא נראה מה הוא עושה עם השמאלית שלו, יופי של פעולה של ערן לוי, מניף את הרגל לבלם, הכדור עדיין של מרמורק, רון גבאי, הקבעה להרחבה, עדיין מרמורק מסוכנת, ניקולבסקי מנסה לבעוט, מפספס את זה, ערן לוי מבקש את הכדור, לא מקבל אותו, יוצא שם עבירה, אבל הכדור יישאר של מרמורק, זהו ניבלפי. חמו לא מגיע, יעקב מזרחי חוטף לו, פותח מעברים מזרחי, אבל מהיר יותר מהכדור. הכדור יהיה של מרמורק. שלושה שחקנים של מרמורק סרועים עכשיו על קר הדשא. גבאי כבר מתאושש, רן לוי לאט לאט גם כן. שם פציעה של בנימין המבה, אבל הוא התאושש, בחור חזק המבה. הפסקה במשחק הזה. יום שישי סופגת נורדיה רביעה מבקעת הירדן. ויקטור גניש מזכיר לשחקנים שלו את הרביעה הזו באספה, אומר אני לא רוצה לראות את היכולת הזו חוזרת על עצמה כאן, ובינתיים משחק סולידי מאוד של נורדיה. רון גבאי עכשיו מעביר את הכדור ללוי, כל הזמן יש שחקן בצהוב ליד לוי, לא נותנים לו לנשום. זו תוכנית המשחק של גניש, טקטיקן ידוע.
גולבסקי. יצחק מעביר את זה לניב אלפי, הקף פנוי לו. מעביר את הכדור ליצחק. דריבל טוב של יצחק, אלפי צריך להגביה את הכדור. אלפי מגביה את הכדור. ערן לוי הגיע ברגל שמאל. צריך להעביר את הרוחב, לוי מחפש את השאר, הכדור הזה מחוץ למסגרת. עוד הזדמנות של מרמורק שיורד לתמיון. לא פשוט לשחק מול הגנה הצפופה של נורדיה. ארוחות כאן בעמק הארזים. אחד האוהדים שם צועק לערן לוי, וערן לוי עם הניסיון מתבדח כמובן. מה הוא לא עבר בכדורגל? מכיר את המגרש הזה מצוין, שיחק כאן חצי שנה בקטמון. הוא כבר הפועל ירושלים, אבל כאן היא התאמנה. אלפי לימבה ניקולבסקי, ניקולבסקי שנה רביעית כאן בישראל, יהודי ארגנטינאי, הגיע למכבי הרצליה, שיחק במרמורק בליגה הלאומית, עבר גם בהפועל עכו, והנה הוא חוזר. נדב אמרן עומד קצת לדור פרץ, אולי לריף פרץ, אחיו של קשר מכבי תל אביב. ערן לוי רואה טוב את הכניסה של ברזילה, אבל טולדנו קורא את זה. רבה ירופל שם, דור חוץ לזכותה של מרמורק. אנחנו רוצים לראות שער ראשון או מחצית הראשונה, דקה דקה 35, התוצאה עדיין 0-0. כדור חוץ של גבאי. הוא מורחק עכשיו על ידי דניאל טסאו. רב אמרן משתלט. אלפי לרז יצחק. זה למרכז יצחק, זה תמיר ברזילה. גל אלוני רושם את הופעת הבכורה שלו בהפועל מרמורק, נער בן 19, אחד מהפרוספקטים של מחלקת הנוער של מרמורק. אני חושב שיש לו עתיד מבטיח. עם מנהל הקבוצה של נורדיה פסטו, עושה כאן קילומטראז' לא פחות מהשחקנים. היה לחוץ לפני המשחק, חיכו כאן לאמבולנס, אבל בסופו של דבר האמבולנס מגיע והמשחק הזה יתקיים כסדרו. והוא ססטיל לו, ואני ובן יוסף. עדי פרץ, אולי בובס צריך לכבוש, עמד לדף מדינה ירוק מצוין, ועכשיו מקבל שם כניסה, אולי בובס יראה את הכרטיס הצהוב. פוצע שם את מדינה, ירידה מאוחרת של גובז על הכדור. הצלה טובה, ירידה טובה של מדינה, גובז אוכל את עצמו, הוא יודע שהוא יכול היה לעלות כאן את נורדיה ליתרון במשחק הזה. מדינה מתאושש, מקבל היום את ההזדמנות. הגיע לכדור הזה גבאי, יש אל נורדיה. לא
איבוד כדור שם, אבל יש מי שיתקן. קרב בין מספרי 29 ליד אלעד בצהוב, גל אלוני באדום, והנה חטיפת כדור של מרמור. אופיר חמו מוביל את ההתקפה הזו. אופיר חמו לרז יצחק. רז יצחק מחפש את חמו, אבל תגניה במקום. המצטיין במשחק עד כה תגניה. זהו רז יצחק, אלפי עושה לו את החפיפה, קבל את הכדור, מגביע להרחבה אלפי עם ארוחו. כדור זה המשקוף, מזל גדול כאן לאופק עברי. אלפי חיפש את ההגבה, אבל עם הרוח הכדור הזה כמעט ומפתיע שם את אופק עברי. שוב זה אלפי, פותח מבירים, אוסר לרז יצחק. יצחק עם הרוחב, לא מדויק. והוא ליד אלעד, בחור גבוה מאוד, הקשר האחורי של נורדיה. פרץ עם כדור ארוך לניב בן יוסף, משתלט על זה טוב. מחכה להצטרפות של החברים, מקבל את ג'ורג' אמסיס. זהו אמסיס, שיחק בעבר עם המורק, עכשיו הוא מאבד. אופיר חמו, פותח מעבירים חמו, עכשיו הוא פעל. הכדור יהיה של מרמורק. ליד אלעד, לא מבין את השריקה של לוי, מקבל כרטיס צהוב. וזהו כרטיס צהוב ראשון בהתמודדות הזו. רן לוי ליד הכדור, ידיים על המותניים, אנחנו מתקרבים לסיום מחצית הראשונה. התוצאה עדיין 0-0. לוי מחפש את חמו, הוא לא מספיק מדויק, זהו גובזה. לוי מפיל שם את הסאו, אבל נותן את הכיף. איבוד כדור שם של תגניה, אולי נראה את הראשון, אירן לוי. עכשיו תגניה מתקן את זה. עדי פרץ, המגן הימיני, מגיע עם מכבי יבנה השבוע. הוא דומה למזרחי, זה משחק הבכורה שלו. אמסיס בכדור טוב, לדניאל טסר, טסר יכול לכבוש, אבל יש שם עבירה לנבדל. לעבירה כמובן, הדגל לא עולה, הייתה שם עבירה לטענתו של לוי. טסאו נשבע בחייו, לא נגעתי בו, הוא אומר, אבל זה כבר לא יעזור. בכל מקרה, מדינה עוצר את הבעיטה הזו של טסאו. זהו רז יצחק, חולף על פניו של מזרחי. דיין יצחק, חכה להצטרפות, יצחק. חמו, מניקולסקי. בא להרחבה, רן לוי משתלט, מקביע את הכדור להרחבה, איזה אורך בצנטין הראשון, לא! הכדור הזה מחוץ למסגרת! כמעט וראינו את מרמורק עולה ליתרון כאן במשחק הזה. תמיר ברזילאי, הקשר האחורי, מצטרף לעזרת ההתקפה, אבל הנגיחה שלו מחוץ למסגרת, ערן לוי, מסירה של אומן, מוצא את הראש של ברזילאי, שלא מצליח לנתב את הכדור הזה למסגרת. הרבה מאוד מזל לנורדיה בדקות האחרונות, גם הכדור שפוגע במשקוף וגם ההחמצה הזו של ברזילאי. את הכדור, אבל היא צריכה למהר אם היא רוצה לכבוש כאן שער לפני סיום מחצית הראשונה.
כדור ארוך לכיוונו של לוי, נסה להשתלט, טוען שם לעבירה, או ברזילאי לניקולבסקי, חמו. אין ספק שמאמו היא קבוצה איכותית יותר, יותר טכנית, אבל בינתיים היא לא מצליחה לעלות כאן ליתרון. יהו נדב אמרן הבלם לברזילאי, ניקולבסקי, כדור אורך לכיוונו של לוי, עוצר את הכדור הזה טוב. זהו אופיר חמו, גל אלוני וניקולבסקי. ניקולבסקי מוצא את גבאי, אמסי סוגר אותו, חורנית לניקולבסקי, חמו מניע את הכדור יפה מרגל לרגל. דקה אחת, זה מה שמוסיף השופט לוי במשחק הזה. אולי נראה עכשיו את הראשון, לא, הדגל הנבדל עולה. מי שהיה בנבדל זה ערן לוי, אבל הכדור הגיע לתמיר ברזילאי. עכשיו זו פרשנות של הכוון, האם לוי היה מעורב במהלך הזה או לא, ולוי נסער מכך. והנה מגיעה לשריקה לסיום מחצית הראשונה, ביתר נורדיה 0, הפועל מרמורק 0. מחכים לשריקה, והנה מגיעה השריקה לפתיחת המחצית השנייה. ביתר נורדיה תתקוף את השער שמשמאל, מרמורק את השער שמימין. שינוי הצדדים יגרום גם לשערים. כדור חוץ לזכותה של נורדיה. ראשון לכדור, נשאר בתוך המגרש, חמו נאבק שם. זהו רון גבאי. זהו בנימין המבא וניב אלפי. לחץ שם של דניאל תסאו, אבל אלפי לא מתרגש. זהו גובס, שיר טוב את הכדור לדניאל תסאו. דניאל תסאו מול אלפי, חפש שם את גובס, הכדור עדיין של נורדיה. זהו רותם ססטיאל לליעד אלעד. רוב לדסה טגניה, אסף גובזה היה שם בנבדל. של אלפי, צריך להגביה את הכדור הזה, יש שם אדום שמחכים להגבה, הכדור עולה טוב, ואלה אני עולה, יופי של הצלה שם של אופק עברי, הגבה נהדרת של אלפי, נגיחה טובה של אלוני וירידה מצוינת של עברי, שמונע כאן את שער היתרון של מרמורק. כדור הקרן של מרמורק ליד הכדור, ערן לוי. שישה שחקנים באדום בתור הרחבה, מחכים להגבה, הכדור הזה מורחק. גם אם לא קרקע.
בחיים שלי, תמיד באוטו שיהיה לך מעיל. מי שבא לירושלים צריך מעיל. ליד אלעד מוציא את ההתקפה הזו של מורדיה לדניאל טסאו. זהו טסאו לניב בדש, נגיעה ראשונה שלו בכדור של בדש. לוי עכשיו, פעולה טובה של לוי, איזה ראיית משחק יש לו, כדור מצוין לרז יצחק. מזרחי מוציא לו את הכדור הזה לחוץ, בזכותה של מרמורת. הגבה של רז יצחק, שם הפסח כרגע לו. דור לכיוונו של גובזה שנוגח, אבל אין הצטרפות מצד שחקני נורדיה. בנימין המבה ולוי נגיעה מחפש שם את יצחק מזרחי במקום. דניאל טסאו, השחקן של נורדיה, יש לו סיפור מרתק. גדל בבני יהודה, שם שיתף פעולה במחלקת הנוער עם אמיר אגייב, גיל יצחק, איתמר ישראלי, סטאפ פיניש. איכשהו מצא את דרכו, את עצמו, וסקציה מעלות. עכשיו הוא נכנס להרחבה, טסאו. עדיין טסאו, מופל! פנדל, לזכותה של ביתר נורדיה. החלטה נכונה של השופט אורי לוי, רק דיברנו על טסאו, יופי של פריצה שלו, ניב אלפי מכשיל אותו. אולי גם טסאו ייקח את הכדור הזה, או שמא יהיה זה גובזה. כן, אסף גובזה לוקח את הפנדל. הזדמנות של נורדיה לעלות כאן ליתרון. דניאל טסאו לוקח כדור באגף השמאלי, דואל לכיוון הרחבה, ניב אלפי מכשיל אותו, החלטה נכונה של לוי. ועכשיו הזדמנות טובה מאוד של נורדיה לעלות כאן ליתרון. אסף גובזה מול נדב מדינה. במחצית הראשונה מדינה ניצח בדו-קרב בין השתיים. זהו גובזה, יוצא לדרך גובזה, גובזה בכדור בפנים! ביתר נורדיה אחת, הפועל ברמורק אפס, אסף גובזה, מכונה אמסי, מעלה כאן את נורדיה ליתרון. נדב מדינה מאמר נכון על הבינה, אבל הביתה של גובזה עוצמתית, אבל מחמאות גם לדניאל טסאו, השחקן שהוכשל ברחבה. ובואו נראה כיצד מרמורק חוזרת למשחק הזה. האם אנחנו בדרך להפתעה גדולה? עונה רביעית של גובזה בנורדיה, שחקן שגדל ביבנה, היה חלק מקריית מלאכי הגדולה יחד עם יובל אשכנזי, שחקן מכבי חיפה, ינון אליהו, שחקן מכבי פתח תקווה, ובן סיטלקול שגם כן שיחק בליגת העל בסקציה נס ציונה היום בשעריים. ויופי של משחק מתפתח לנו כאן. יש שם עבירה ונראה גם כרטיס צהוב לחובתו של נדב אמרן. עכשיו נראה כיצד יגיב ארז בנודיס. על הספסל ממתינים עידו אקסברד, עידן דוד, סתיו בן אהרון וסתיו נסיקובסקי, ארבעה שחקנים שיכולים לסייע להתקפה של מרמורק. כדור עולה לכיוון הרחבה, מדינה קולט. זה הזמן של רן לוי להראות את המנהיגות שלו ואת הניסיון של אופיר חמו.
כיצד מרמורק מגיבה. התחלנו לדבר על דניאל טסאו, מגיע לסקציה מעלות מליגה ב', הוא מגיע איתה עד לרבע גמר גביע המדינה, שתף שם פעולה עם אושרי לוי, השוער האגדי, ואילן טל. ולעכשיו השני של נורדיה, סגירה טובה של אלפי. מתקן את הטעות שלו מהפנדל. אולי טסאו מתכנן כאן רבע גמר שני בקריירה שלו. זה רז יצחק לתמיר ברזילאי, ניב אלפי. שלכם הוא משתחרר, דיאגו ניקולבסקי מקפיץ טוב לגבי, גבי בנגיעה, כדור יוצא לקרן. קרן עולה, מורחק. חולף טוב ערן לוי, נכנס להרחבה לוי, צריך להעביר את הרוחב לוי, מחפש את השער, הכדור שלו מעל המסגרת. והנה אנחנו מתבשרים על חילוף כפול בשורות מרמורק. גל אלוני מפנה את מקומו, הופעת בכורה, שחקן מעניין הילד הזה, מפנה את מקומו. סתיו בן אהרון ייכנס במקומו. סתיו מסיקובסקי נכנס במקומו של תמיר ברזילאי. מסיקובסקי יש לו רגל ימין אימתנית, שיחק בעבר בהפועל כפר סבא. מצד החילופים ישפיעו לקבוצה של בן עודי. זהו ניקולבסקי שולח כדור לסתיו בן אהרון. האם בן אהרון ישיג אותו? לא, לא משיג אותו. כובש השער גובזה, שולח את בדש, בדש, בוא את בדש! הכדור הזה מחוץ למסגרת. שעה של כדורגל ויופי של כדור לכיוונו של גבאי, אין שם נבדל, גבאי צריך להעביר את הרוחב, מעביר את הרוחב, חכה שם של מזרחי, מזל על הנורדיה בהתקפה הזו. בדש מרגיע את המשחק, יש שם פציעה,
יעקב מזרחי שם שרוע, יש לו התקפצות. דיברנו על כך שהספיק להתאמן פעם אחת עם נורדיה. אם הוא יצליח להתאושש או שגני שיצטרך לבצע חילוף שני במשחק הזה. הזדמנות טובה לספר על המשקיף מטעם ההתאחדות היום. הכינו לאריה וולף, שופט עבר האגדי, אותו שופט שפט את אחד המשחקים הסחורים בהיסטוריה של הכדורגל הישראלי, כשמכבי חיפה הביסה 10-0 את מכבי תל אביב. בכבוד הוא לנו אריה. מאותו 10-0 זכור למגרש כאן בעמק הארזים, שעה של כדורגל. איתר נורדיה אחת, הפועל מרמורק 0. מרמורק מתקשה במשחק הזה. נורדיה מלחמת, אגרסיבית, קבוצה בדיוק כמו שויקטור גניש רצה לראות כאן. קולאבסקי, לוי, יופי של נגיחה לכיוונו של כהן מול יצחק כמובן, מול מזרחי. איב אלפי, סיקובסקי מחזיר לו, לא מדויק של נורדיה. נסיקובסקי בן 24, גדל בביתר טובוק, שיחק בעירוני קריית גת, מכבי הרצליה, הפועל כפר סבא, מגיע בעונה שעברה למרמורק. שחקן הרכב בדרך כלל, אבל שמר אותו בנודיס לליגה, עכשיו הוא צריך אותו. ניסה חזק עכשיו של אסטס דיאל, והכרטיס הצהוב יישלף. הלו, אורי לוי, לא שמעת שיש קורונה? תתרחק. צהוב שני לחובתה של נורדיה, הראשון היה ליד אלעד. רן לוי ליד הכדור, מרחק כ-35 מטרים מהשער, כבר כבש שערים גם מהמצבים האלה. דניאל טסה עומד קרוב מאוד, רן לוי מחפש את השער, הכדור הזה כמעט במסגרת. אופק עברי, זו פעם שנייה במשחק, ומרמורק ממהרת, מרמורק רוצה את השוויון. דייגו ניקולבסקי, חמו, ניקולבסקי. לוי מקפיץ את הכדור ברכות, לרדיצק מנסה מהאוויר, לא מצליח לפגוש את הכדור הזה. ביתר נורדיה, ויקטור גניש מקבל כאן עידוד אישי משני ילדיו. הוא קורא להם הקמאות שלו, מלווים אותו לכל משחק, לכל אצטדיון. ניקולבסקי לא מדייק, רואה שהייתה שם מגיעת יד, כן. זה השופט לוי. לוי זוהם שם על בנימין אמבה, רוצה לקבל את הכדור. משתחרר טוב לעדי פרץ.
בדש, הוא שוער של לורדיה. לחץ גבוה של לורדיה, גנת מרווק צריכה להיזהר, היא מאבדת את הכדור, זה דניאל טסאו למזרחי, משתלט, כדור טוב מאוד של מזרחי לניב בן יוסף, נסגר שם לפינה. טענה של בן יוסף שהגיע לו קרן, אבל הכדור יהיה של מרמורק. יד אלעד, אופי של השתחררות של רותם ססטיאל. בן יוסף, דקה 67, נורדיה ביתרון במשחק הזה, מרמורק מחפש את השוויון, ונודיס עדיין לא מקים מהספסל את עידו אקסברד ועידן דוד. ונורדיה עכשיו, רז יצחק ובנימין המבה, הוא מגיע לבן יוסף, יכול לבעוט בן יוסף, נבלם שם, עדיין ההתקפה של נורדיה. נבבדה שחורנית לליאד אלעד, יופי של פתיחת משחק עכשיו. זהו בן יוסף, בכל מקום במגרש בן יוסף. בכל מקום במגרש וגם מחוץ למגרש, יוצא עם הכדור מחוץ לקו. שבפיגור מרמורק לא מחממת לא את עידו אקסברד ולא את עידן דוד בספסל של מרמורק, שני שחקנים שיכולים מאוד לסייע להתקפה שלה. זהו לוי, כדור טוב לגבי, גבי מחפש את הביתה ברגל ימין, הביתה לא טובה, עכשיו ססטיאל ירחיק את זה. יש הסברים בסיום מאנשי מרמורק מדוע עידן דוד ובנודיס ואקסברד כמובן לא נוטלים חלק במשחק הזה. דוד נמצא בסגל, משמע הוא כשיר. אופק עברי קושר את נעליו, לשם כך מוריד את הכפפות, יודע את העבודה השוער הצעיר של נורדיה, כך מושכים זמן. יא
השופט לוי כמובן ייקח את הזמן הזה. בקרב הקהל כנראה שרוב האוהדים פה לא היו שחקנים לעולם. נדב אמרה ללוי, לוי לוי מתוסכל, נורדיה לוחצת אותו כל הזמן. זהו דניאל טסאו, מכאן חיל השער של נורדיה, שוב הוא פותח בדהירה. טסאו נסה שם מעקב למצוא את מזרחי, אבל נורדיה חוטף את הכדור בקלות. נראה שמרמורק פשוט ויתרה על המשחק הזה, אולי הראש שלה כבר במפגש בין הקבוצות בליגה. יש קצת יותר מרבע שעה עד תוספת זמן למשחק הזה, והוא ניקולבסקי, כדור טוב לנסיקובסקי. אופיר חמו, לוי עבר את הכדור לגבי, אופיר חמו עם כל הכבוד לסתיו בן אהרון ורז יצחק, עידו אקסברד ועידן דוד צריכים להיות על המגרש בדקות האלה. עכשיו תסע אותו אשה והכדור יהיה קרן לזכותה של מרמורק. ערן לוי רץ לעבר הכדור, ערן לוי רוצה לחזור למשחק הזה, הוא לא מוכן להיות מודח נגד נורדיה. הגבה שלו מורחקת לקרן, בעיתות חזקות יש לערן לוי, השחקן הנוגח שם לא מצליח להתאושש. עכשיו ססטיאל משתקם, לוי שבעה אדומים בתוך הרחבה מחכים להגבה של לוי, אבל כדור שם מורחק שוב לקרן. לא אומר השופט לוי, כדור חמש. עכשיו יצחק חוטף את הכדור הזה, יצחק מופל שם ליד אלה, צריך להיזהר כי הוא כבר סוחב כרטיס צהוב. נורדיה מתכוננת לחילוף, הנה החילוף עכשיו. ערן לוי יחפש את הביתה מהעמדה הזו, מעל 30 מטרים מהשער של אופק עברי. רגל שמאל האימתנית של לוי, בוא נראה אותו פעולה, אבל הכדור הזה גבוה גבוה מעל השער. ניב בן יוסף במשחק טוב מסיים את המשחק. זהו אשר משאשה שייכנס במקומו, משאשה ילד כישרוני צעיר בא מרמת אליהו, אותה קבוצה שיצרה את סינטאו סולליך ויעקב בריאון, הקבוצה הצנועה מראשון לציון. בואו נראה מה משאשה יביא למשחק הזה. Yeah.
כדור טוב ליצחק. יצחק לחמו. זהו חמו. אנחנו תכף נראה חילוף כפול בשורות מרמורק, אבל קודם נראה טרן לוי עם הכדור. כדור טוב של לוי לסתיו בן אהרון. בן אהרון צריך להעביר את הרוחב, אבל הוא מגיע מעט באיחור. הכדור שם עובר את הקו, ויש של אופק עברי, והנה החילוף הכפול. דיאגו ניקולבסקי מפנה את מקומו. משחק פושר מאוד של ניקולבסקי, היהודי ארגנטינאי, ושייכנס עם קומו ודי רוטשטיין. גם רז יצחק מפנה את מקומו. נגיעה ראשונה בכדור של רוטשטיין, זהו בן אהרון לאלפי. שחר שפר נכנס במקומו של יצחק. ססטיאל מוציא דניאל טסאו. דניאל טסאו כמה הוא מהיר מולו אמבה, מעביר את הכדור למששה, טסאו בתור הרחבה, טסאו בועט, אבל נדב מדינה במקום. נסיקובסקי. כדור לערן לוי. ניב אלפי מהאוויר, מזרחי במקום, הכדור הזה לא יוצא לקרן, יש של עברי. אנחנו עם הדקה 73, התוצאה עדיין 1-0 לביתר נורדיה. הקמאות של ויקטור גניש בינתיים עושים את העבודה עד כה. גני שם מתכונן לחילוף נוסף, אבל אולי נראה שער שני. זהו טסאו, נכנס להרחבה, מולו אלפי. טסאו, קצת נעצר שם, לא, מעביר למששה. מששה לבדש, אבל בדש שלא מצליח להגיע לכדור הזה. הכדור עדיין של נורדיה, הגבעה של בדש נבלמת, יישאר של נורדיה. לפי מה שאני רואה, לא אקסברד ולא דוד ייכנסו למגרש במשחק הזה. יש שם עבירה של מששה על מדינה. תמוה בעיניי. מדוע השניים האלה נמצאים בסגל ולא נותנים חלק במשחק הזה? אין שום הסבר מעבר לעובדה שאולי למרמורק הליגה חשובה יותר, ולכן שומרים עליהם. הזכרנו את זה כבר ביום שישי, שתי הקבוצות נפגשות בית סטוני למשחק ליגה. זהו גובזה, כובש שער היתרון. גובזה חזק מאוד, משאיר את הכדור למזרחי. גובזה מקבל, מזרחי בתור הרחבה, עדיין מזרחי, עכשיו הוא נבלם. ואלפי עם כדור כיוונו של לוי. טגניה, יופי של איסוף כדור של לוי, מחפש שם את שפייר, אבל הכדור לא מדויק. עלייה טובה מאוד של המבה. יש לנו כאן קרב על המגרש. רותם ססטיאל מכשיל את אדיר רוטשטיין. הכדור יהיה של מרמורק. דסה טגניה נופל שם על הדשא. לוי עוצר את המשחק.
אבל טגניה מתאושש. אבל למרות זאת גני שמחליף אותו. דסה טגניה מהמצטיינים בשורות נורדיה, משחק טוב שלו, כנראה שהוא נפצע, אחרת אין סיבה לחילוף הזה. חילוף כפול בשורות נורדיה. יש השער, אסף גובזה יורד אל הספסל. ויקטור גני שרץ לחבק אותו. דקל כהן ייכנס עם קומו של גובזה. מימון נכנס עם קומו של דסה טגניה, וברוך הבא ברק מימון, מחלים מקורונה. והנה הוא חוזר לשחק כדורגל. ערן לוי, לוי נבלם שם על ידי ליד אלעד. אופיר חמו, המטטה של מרמורק, חוטף את הכדור. סתיו נסיקובסקי לסתיו בן אהרון. הרבה מאוד סתיו, בינתיים חורף כאן בירושלים. זהו ליד אלעד, פותח מעברים, דקל כהן מהיר מאוד, עדיין כהן נכנס להרחבה, דקל כהן, עכשיו הוא מאבד. עדיין לא נכנס למשחק הזה כמו שצריך. סטיאל, אין שם עבירה, כדור יישאר של מרמורק. ערן לוי, פעולה טובה של לוי, מופל שם, וזה כדור חופשי במרחק שערן לוי יכול להיים על השער של אופק עברי. טעות שם של הגנת נורדיה. לוי שם על הרצפה, כאוב, רגל שמאל שלו נפגעת, אבל רגל שמאל של לוי מה החזקות במזרח התיכון. חופשי מסוכן לזכותה של מרמורק, 25 מטרים מהשער של נורדיה. ערן לוי בועט, ערן לוי למרכז, אופק עברי במקום. העוצמה נכונה, אבל הדיוק עכשיו לא מספיק טוב. אנחנו בדקה 84, כדור כמעט חוגע בנו. והאוהדים של נורדיה משליחים את הכדור לתוך הדשא, רוצים לעצור את הזמן. עוד כדור חופשי לזכותה של מרמורק, ובנודיס שולח את כל שחקני השדה שלו לחצי המגרש של נורדיה.
גם בנימין עמבה וגם נדב אמרן הגבוהים עולים לכדור של לוי. יש שם נגיחה, אולי עכשיו נראה את השוויון. הכדור הזה מורחק. זהו חמו. סתיו בן אהרון. חמו לא מדייק. אנחנו מתקרבים לשתיום הזמן החוקי, ואיזה כדור של לוי, יציאה טובה שם של עברי, קורא מצוין את המהלך הזה ואולי מציל כאן שער. ערן לוי בכדור חכם, שחר שפייר עושה את הכניסה האלכסונית מאגף שמאל למרכז. קריאת משחק טובה מאוד של השוער של נורדיה, עכשיו הוא גם נפגש שם בברכו, ייקח את הזמן. אנשי נורדיה מסתכלים על השעון, סופרים את השניות עד לדקה ה-90. מייחלים לכך שלוי לא יוסיף כאן תוספת זמן. צוות מגן דוד אדום נכנס לתחומי המגרש, אבל שעברי התאושש, ברך שמאל שלו נכבשת כאן. לוי כמובן יוסיף את הזמן הזה. כבר דקה שאין כאן כדורגל בעמק הארזים, עברי קם על הרגליים. כדור יהיה של נורדיה. שתי דקות לתוספת הזמן כאן. וטסאו נשלח שם. נגיחה טובה של מדינה, יש לו משחק ראש טוב, עכשיו הוא חושף את השער. טסאו יכול לבעוט, אבל מעדיף לעצור. סוחט שם את העבירה מאלפי. חכם מאוד טסאו, סוחט טוב את השעון. כדור חופשי לזכותה של נורדיה, ששולחת שלושה שחקנים לרחבה, שני צהובים ליד הכדור. ייתכן שהיא תרוץ לקרן. לא, יעקב מזרחי יגביה את הכדור הזה. המבה מרחיק אותו עד לגבי.
שחקן של נורדיה שרוע על הדשא, אבל אין שם פגיעת ראש, למרות זאת לב יוצר את ההתקפה. המבה אומר אנחנו קרובים מאוד לתוספת הזמן במשחק הזה, מחכים לשלט של לוי. רותם ססטיאל מוציא התקפה של נורדיה, אולי נראה את השני של נורדיה. זהו דקל כהן מול בנימין המבה, מחכה להצטרפות, עדיין כהן קצת משתאה. כדור הזה מגיע לניב בדש, בדש בתוך הרחבה. זהו אשר משאשה, מניף את רגל שמאל, לא טוב. עכשיו הכדור הזה מורחק. זהו שחר שפר. הכדור לסתיו בן אהרון. בן אהרון לשפר, פותח את רגליו. עדי רוטשטיין, ערן לוי! איזה הצלה נהדרת של אופק עברי! ערן לוי מניף את רגל שמאל, מפיל שם את השלט, אבל עברי במקום. כמעט וראינו את השוויון במשחק הזה. הלבבות של ביתר נורדיה כמעט יצאו כאן מהחולצות. והנה חמש דקות לתוספת זמן, זה מה שנותר למשחק הזה. מרמורק רוצה להשיג את השוויון. כל שחקני השדה של מרמורה קולים לכדור הקרן, לוי עם ההגבה, כדור עדיין באזור המסוכן, זהו בנימין המבה, עכשיו הכדור הזה מורחק עד לרון גבאי, גבאי מחזיר את זה ללוי, לוי שפר לא מצליח להשתלט, מזרחי מוציא שם את דקל כהן, דקל כהן חולף על פניו של ניב אלפי, צריך להיות חכם עכשיו. דקל כהן מכניס את הכדור, אין שם דגל לנבדל, ניב בדש, ניב בדש מול הדוודינה, ניב בדש נחסם שם על ידי ניב אלפי. כמה זמן שהוא מחכה שם עד שהוא מוציא את הבעיטה, סגירה נהדרת של אלפי. הכדור עדיין של נורדיה, כדור קרן לזכותה של נורדיה. חילוף בשורות נורדיה, רותם ססטיאל הולך להיות מוחלף, אז הוא נופל על הדשא. יודעים למשוך כאן זמן בנורדיה. ערן לוי זוהם שם על השופט אורי לוי. כדור הקרן של נורדיה, אבל כמעט ולא שיחקו כאן בתוספת הזמן. לוי צריך לקחת את הדקות האלה בחשבון. הלאה נורדיה, הלאה! אפשר לראות את ההתרגשות בקרב אנשי נורדיה. כיוון שיונתן בראשי מהנוער עולה לשחק כאן, ונורדיה מחפש את השני, אולי נראה את זה עכשיו, אבל יציאה טובה של נדב מדינה. מרמורק מפקירה את ההגנה, שולחת שחקנים קדימה. רון גבאי בועט הכי רחוק שהוא יכול, בראשי מרחיק את זה, אפשר לשמוע את התשואות של אנשי נורדיה. ערן לוי, יופי של כדור לניב אלפי. ניב אלפי מגביה לרחבה, מי יגיע לכדור הזה?
זהו עדי פרץ, מרחיק את זה לחוץ, הלחץ של מרמורק. היא מחפשת את השוויון. גבאי, לאופיר חמו הוותיק. שחר שפייר, אלפי. עדיין הכדור של מרמורק. כדור קרן, לזכותה של מרמורק, אולי במהלך האחרון של המשחק, אולי נראה את נדב מדינה, השוער של מרמורק עולה, כי למרמורק אין מה להפסיד במשחק הזה. נסיקובסקי לוקח את הביתה, אבל עברי במקום, קולט, ישכב על הרצפה, סוחט את השעון. מרמורק בדרך להדחה, כואבת מאוד מגביע המדינה. לא נקרא לזה סנסציה, כי מדובר בשתי קבוצות מאותה ליגה, אבל ללא ספק מרמורק הייתה פייבוריטית במפגש הזה. בראשי עם הרחקה, עד לרוטשטיין, זהו נסיקובסקי. נסיקובסקי לחמו, חמו לערן לוי. לוי פותח טוב את המשחק הזה לגבאי. גבאי עם ההגבה, הרחקה של מתן טולדנו. זאת לא השריקה לסיום המשחק, למרות שאנשי נורדיה מחכים לה בציפייה רבה. שופט לוי מסתכל על השעון. מרמורק בניסיונות אחרונים, אבל זה לא המשחק שלה, וזה אשר משאשה לדניאל טסאו. חכם טסאו, שומר על הכדור, נכנס לרחבה, צריך להעביר את האוכף טסאו, מעביר את האוכף, זה טוב השני, משאשה! כן! ביתר נורדיה בשלב הבא! דניאל טסאו, פעולה טובה בבשל לאשר משאשה המחליף. נדב מדינה מוציא כדור שני מהרשת. הפועל מרמורק, עתירת הכוכבים מודחת מגביע המדינה, הייתי צריך להתרכז בליגה. משחק נהדר של ויקטור גניש והחניכים שלו. אפשר לראות את האכזבה של ערן לוי, אבל זה לא היה המשחק של מרמורק. הבנים שלו.